טוב, אז שלום לכולם עוד פעם, ברוכים הבאים לאינוביד. בהרצאה הקרובה אנחנו הולכים לשמוע על מספר buzzwords שכנראה שמעתם במסדרונות בחברה שלכם, Event Sourcing ו-CQRS. אנחנו הולכים לצלול לתוך המושגים האלה, להבין מה זה Event Sourcing ומה זה CQRS. אנחנו הולכים להבין מה היתרונות שיש לנו, מה האתגרים שאנחנו חווים, וגם איך השילוב של Event Sourcing ו-CQRS נותן לנו כלי מאוד חזק להשתמש בו בפיתוח. אז אני דניאל, ובואו נתחיל. מה זה Event Sourcing? אז כמו שבן אדם פעם אמר, If you know your history, then you know your present. D. Klein, זה אני. מה בתכלס זה אומר? זה אומר שאנחנו מחשבים את הסטייט של האפליקציה, את המצב שלה, לפי כל האיבנטים וכל האירועים שקרו לנו בתוכה. מישהו יכול לחשוב על איזושהי פונקציה בסקאלה, שכנראה השתמשתם בה בעבר, שמתאר את מה שהרגע אמרתי. Fold left. תודה, למרות שהיית צריך להיות שתול. אז נכון, fold left זה פונקציה שמקבלת initial state, מקבלת פונקציה עם שני פרמטרים, state הנוכחי, event, ומחשבת את ה-state הבא שלי. בסוף התהליך, ה-fold left יחזיר לי את ה-state הכי אחרון שלי. אז האם המצאנו את Event Sourcing, האם אינוביד המציאה את ה-Event Sourcing? כנראה שלא. למעשה זה בכל מקום. זה נמצא בדוחות רפואיים, זה נמצא בבנקים, אפילו אפשר למצוא לזה אזכורים בימים הקדומים. אז כמו שבן אדם דגול פעם אמר, Event Sourcing is everywhere, it is all around us, even now in this very room. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. אמר את זה מורפיוס. אז אגב מיסים, בואו נדבר על הבנקים שלכם. אתם חושבים שכמות הכסף שיש לכם בחשבון בנק זה איזושהי עמודה בטבלה? יש איזשהו תא בדאטאבייס שאומר שיש לכם שם 40 אלף שקל? כנראה שזה לא ככה. 40 אלף שקל האלה הם למעשה סכום כל האירועים שהיו לכם בבנק, בחשבון בנק. משכתי 300 שקל, הפקדתי 500 שקל. נניח שהבנק שלכם לא היה עובד ב-Event Sourcing. אז יום אחד הוא היה בא ומעדכן את התא הזה והיה רושם שיש לכם 30 אלף שקל. ואתם קיים בבוקר, אתם לא מבינים איך זה קרה, ואתם באטרף רצים לבנק, מחממים את עצמכם, רוצים לצוק על איזשהו פקיד, באים, דופקים על הבנק שלכם, באים לפקיד ואתם מנערים אותו ואומרים לו, איך לעזאזל, יש לי שם 30 אלף שקל. אז שנייה לפני שהוא מזמין עליכם משטרה, הוא בא ואומר לכם, וואלה, לא יודע, אין לי Event Sourcing. וזה נכון, איך הוא יכול להגיד לכם איך זה קרה? אין לו את כל האירועים שגרמו לכך שהתקנו שם 30 אלף שקל. אז מזל שהבנק שלכם כן עובד ב-Event Sourcing, והיום אתם בעצמכם יכולים להיכנס לחשבון בנק, לראות את כל הדברים שאתם עשיתם שם, העברתי 300 שקל, ולחשב בעצמכם ולראות שיש שם 40 אלף שקל. אבל בואו נסתכל על דוגמה קצת יותר רלוונטית אלינו, ונסתכל על MySQL ונתמקד ברפליקציות. היכולת שלנו להעביר מידע מהמאסטר לסלייב. המאסטר כותב את כל האירועים שהוא עשה על הדאטאבייס, לתוך קובץ שנקרא בין לוג. הוספתי טבלה, מחקתי שורה, נמחקה עמודה, כל האירועים האלה נכנסים לתוך הבין לוג, ואז נשלחים לסלייב. הסלייב, כל מה שהוא צריך לעשות זה להריץ את כל האירועים האלה, ואז בסופו של דבר הוא מקבל את הסטייט שדומה למאסטר. עוד דוגמה שאנחנו משתמשים בה כל יום בעבודה, ואולי אפילו לא ידעתם, גיט. מה זה קומיטים אם לא איבנטים? כל האיבנטים שהיו לנו על המערך, על הקוד שלנו, שאנחנו היום עושים git pull מינוס מינוס רבייס, מה למעשה אנחנו עושים? אנחנו מריצים את כל האיבנטים שהיו לנו על הקוד שלנו, עד שבסוף קיבלנו את הסורס up to date שלנו. אז זה נראה שכולנו משתמשים בזה, אז למה לא להיות מפתחים? אז חוץ מאשר אולי לא לקבל משטרה על ידי פקיד בנק, אז היתרון הכי טוב שלנו זה שאנחנו לא מאבדים את ההיסטוריק דאטה שלנו. כלומר, אנחנו שומרים את כל המידע שהאפליקציה שלנו, את כל האירועים שהאפליקציה שלנו עשתה. וכתוצאה מכך אנחנו מבריחים כל מיני דברים נוספים. דבר ראשון זה שיש לנו insightful debugging. אז ואני בטוח שקרה לאחד מכם או לכולכם, שבוקר אחד הבוס שלכם בא אליכם לעבודה ואמר לכם, תקשיב, יש באג חמור באפליקציה, תפתור לי אותה. אתם באים כמו מפתחים טובים ונכנסים לשרת ומנסים להבין איך הבא קרה ואיך הוא משתחזר. אז ב-Event Sourcing זה מאוד פשוט. האיבנטים שלכם כבר שמורים שם. כל מה שאתם צריכים זה ללכת אחד-אחד ולהגיע לסטייט של האפליקציה שלכם, ואתם יכולים לנסות לשרזר את הבאג בקלות הרבה יותר טובה.
עוד דבר נוסף שאנחנו מרוויחים, זה היכולת לבנות פיצ'רים על מידע קיים. אז נניח שאנחנו עובדים בחברת ויזה, והפרודקט בא אלינו ואומר לנו שאני רוצה עכשיו ליצור פיצ'ר חדש, בואו נצא ללקוחות שלנו מוצרים על פי דברים שהם קנו בעבר. אז נניח שפעם מישהו קנה אופניים, עכשיו אני אצא לו כסדה. ואם יש לנו אבא טרי בחברה, שיש לנו הרבה כאלה עכשיו באינוביד, אז אם הוא יקנה עגלת תינוקות, אני אצא לו מוצצים. וכל מה שאני צריך עכשיו לעשות זה לפתח את הקוד, לדפלי אותו לפרודקשן, ולהריץ את כל האיבנטים על הפיצ'ר הזה, וסיימתי. עכשיו אני יכול להציע ללקוח שלי, ללקוח שכבר קנה לפני חודש, את הדברים האלה. אבל אם לא היה לי event sourcing, אז הפיצ'ר היה תקף רק החל מהנקודה הנוכחית. רק עכשיו הייתי בעצם יכול להתחיל להציע ללקוחות שלי את הפיצ'ר הזה. דבר נוסף זה audit mechanism. זה נמצא בערך וצריך את זה בכל חברה. אז האיבנטים שלנו משתמשים, אנחנו משתמשים בהם בשביל audit. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק להוסיף עוד key באיבנט שלנו, שמציין מי היוזר שעשה את אותו פעולה. וסיימנו, האיבנט שלנו משמש אותנו כאודיט ויש לנו free audit mechanism בתוך המערכת. ועוד אחד הדברים שאולי הכי חשובים לנו, זה שאנחנו מתמקדים בהתנהגות של המשתמשים שלנו. כי האיבנטים, זה בעצם ההתנהגות של המשתמשים. כשאנחנו בונים את האיבנטים, אנחנו חושבים מה הלקוחות שלנו הולכים לעשות. וכשאנחנו מתמקדים בצרכים שלהם, באיבנטים האלה, רוב הסיכויים שאנחנו נבנה אפליקציות שיותר טובות להם. אז איך אינוביד התחילה עם Event Sourcing ו-CQRS? אינוביד קמה בוקר אחד והבינה שיש לה מונוליט מאוד גדול בקוד, והחליטה שהיא רוצה לפרק אותו. והדרך שבה החלטנו לעשות את זה, בעזרת ארכיטקטורה של מייקרו סרוויסים. ויש מספר, כן, זו תמונה ממש חמודה, אני רואה את הגיחוכים של כולם פה, לקח לי הרבה זמן למצוא אותה. אז יש מספר דרכים שבה מייקרו סרוויסים יכולים לדבר אחד עם השני, ואחת מהשיטות זה בצורה ריאקטיבית, בצורת איבנטים. אז אם המייקרו סרוויסים שלנו כבר מדברים בעזרת איבנטים, למה לא להשתמש באיבנט סורסינג? וככה התחיל הרומן שלנו, והוא עדיין ממשיך. אז בואו ניכנס קצת יותר לעומק ונצלול לתוך מושגים. במסגרת הכחולה החיצונית, מה שאתם רואים זה את האגריגייט שלנו. זו הישות הלוגית, בעצם מי שמממשת לנו את הלוגיקה, באופן הכי פשוט היא מקבלת קומנדים, פקודות ומפבלשת איבנטים. קומנדים יכולים להיכשל. אז בואו ניקח דוגמה פשוטה, משתמש, יוזר, אפילו נקרא לזה בן אדם, מגיע לכספומט ואומר אני רוצה למשוך 300 שקל. זוהי פקודה שהוא שולח, ואם ללקוח יש לו 400 שקל בבנק, אז אבל ידעתי תצליח כי יש מספיק כסף, ואנחנו נוכל לפבלש איבנט שנקרא המשתמש משך 300 שקל. אז יום למחרת הוא מגיע ומושך, רוצה עוד פקודה, הוא אומר, אני מושך 200 שקל, ועכשיו אין לו מספיק כסף, אז אבל ידעתי תיכשל, ואנחנו לא נפבלש איבנט, כי למעשה המשתמש לא משך את ה-200 שקל האלה, את ה-200 שקל האלה. כל האיבנטים האלה בסופו של דבר נכנסים לג'רנל. הג'רנל הוא רצף כל האירועים שהיו לנו על האגיגייט ושינו את הסטייט של האפליקציה. אז איבנט A יכול להיות, משכתי 300 שקל ואיבנט B יכול להיות שהפקדתי 500 שקל. בסופו של דבר, כל האירועים האלה זה עובדות שקרו בשטח. זה דברים שקרו בעבר ואנחנו לא יכולים לשנות אותם. אלא אם כן, אתם מרטין מקפליי. רוב הסיכויים שאתם לא, אז לפחות כרגע, אנחנו נשאיר את האיבנטים האלה בצורת אימיוטבל. מי שלא הבין, זה בחזרה לעתיד, הוא חוזר בעבר, מנסה לשאול את העתיד, דברים כאלה, סבבה, מעולה, תודה רבה. לא, זה ממש היה נראה שיוקש לא הבינו, כן? כן, בגלל זה אני גם חזרתי אחורה, היה לי את הצורך להחזור אחורה. זה לא קורה. טוב, בסדר, אז אחרי שהבנו את המושגים, אני חושב שאנחנו יכולים להתחיל לפתח. בואו נתכנן אפליקציה שמאפשרת לנו לקנות מוצרים באינטרנט. אין הרבה כאלה באינטרנט, אז אחרי היום הזה אנחנו הולכים להיות מיליונרים. ואנחנו הולכים להתמקד ב-Users Cart Aggregate, בעגלת קניות שלנו. מישהו יכול לחשוב על ה-Use Case הכי בסיסי שאפשר לעשות על עגלת קניות? יפה, תודה רבה. אז אנחנו רוצים להוסיף, היא לא הייתה שתולה, אנחנו רוצים להוסיף מוצר לעגלה. הקומנד שיהיה לנו זה Add Product to Cart, ואם הוולידציה תצליח, אנחנו נפבלש איבנט שנקרא Product Added to Cart. באופן דומה אנחנו גם נרצה להסיר איזשהו מוצר מהעגלה, ובסוף התהליך אנחנו גם נרצה לקנות את המוצרים האלה. טוב, אז היינו מפתחים יעילים ופיתחנו, ואנחנו רוצים להתחיל להשתמש בה.
אז אני חוזר הביתה, מבסוט שכבר היא בפרודקשן, ונכנס לאפליקציה ולוחץ על לקנות נעליים. נעליים של לברון, בכל זאת זה אזור גמר ה-NBA, למרות שכבר נגמר וזה היה אמור להסתיים בהמשך, אבל אנחנו נמשיך עם הסיפור שלנו, ולחצתי על Add to Cart, ואין סיבה שהוולידציה לא תצליח, ופיבלשתי איבנט שנקרא Product Added עם ה-ID של לברון. ואשתי לא בדיוק אהבה את מה שאמרתי, מה שעשיתי, רק היא למעשה צריכה לקנות נעליים במאות שקלים, אז היא לחצה על Remove from Cart. ופיבלשנו איבנט חדש שנקרא Product Remove. עכשיו, אשתי לא בדיוק מבינה בדיוק בטכנולוגיה, אז היא לחצה על עוד פעם Remove from Cart, עגלת קניות ריקה, אז אין לי שום סיבה לפבלש את האיבנט הזה עוד פעם. למזלי אני גיליתי את הבעיה הזאת, ואחרי שהיא הלכה לישון אמרתי, בסדר, אם היא לא מוכנה שאני אקנה נעליים, אז אני אקנה לי פלייסטיישן, והפעם למדתי גם מהטעות שלי, וגם ישר הזמנתי את המוצר. אז בסופו של דבר, אני ניצחתי. אבל במציאות זה לא בדיוק ככה. אני לא בטוח מה זה עושה פה, נראה לי, האמת שיש פה באמת חומוס, אז אולי זה כן מתאים. מה אני בא להגיד פה? Event sourcing זה כמו הפיתות. אנחנו מתים על פיתות. אנחנו מתים על פיתות, אוכלים את זה בכל רגע נתון. גם החומוס, זה ה-CQRS. אנחנו מתים על חומוס, אין לנו שום סיבה לא לאכול את זה. אבל פיתה עם חומוס זה שילוב מנצח. ו-Event sourcing ו-CQRS הופך להיות כלי מעולה. ועוד רגע אני גם נבין למה. אז מה זה CQRS? Did you mean cars? בימים הראשונים ש-CQRS עלה, שהיית מחפש CQRS בגוגל, הוא היה חושב שזה מיספלד, והוא היה אומר לך, האם התכוונת לקארז. ולקח תקופה מסוימת עד שהוא הבין שזה מילה אמיתית, ואולי היה מציע לך את המכוניות. אבל בפועל זה אומר Command Query Responsibility Segregation. זה היכולת שלנו להפריד בין הצד הכותב לצד הקורא. הצד הכותב זה ה-Command, והצד הקורא זה ה-Query שלנו. אז אנחנו באינוביד עובדים מאז ומעולם עם קרוד, וכתוצאה מזה אנחנו הרגשנו מספר חסרונות שרצינו להשתמש ב-CQRS וב-Event Sourcing בשביל לחפות עליהם. אז בצד ימין אתם יכולים לראות ארכיטקטורה לדוגמה מאוד פשוטה של קרוד. יש לנו קליינט שפונה ל-REST API, סרוויס שמבצע לוגיקה, ובסוף דל שיכתוב את התוצאות שלו ל-MySQL. מה החסרונות שיכולות להיות לנו מארכיטקטורה כזאת? אז חסרון ראשון שזה הסקיילינג הוא לא אינדיפנדנט. כלומר, אם אני מבין שבאינוביד יש לואוד מאוד גדול עכשיו על הקווירי, הייתי רוצה לשפר אותו. עכשיו אני ארים מכונה, ידפלט את הקוד שלי לפרודקשן, אבל למעשה גם ידפלטי את הסרוויסים שאחראים על הכתיבה. הפרודקט סרוויס או כל סרוויס אחר, הוא גם מממש לי את הפונקציות של הכתיבה וגם של הקריאה. אז אני בעצם משפר גם את הצד של הכתיבה, ואין לי באמת צורך לעשות את זה. דבר נוסף זה שאנחנו משתמשים באותו דאטאבייס גם בשביל הקריאה וגם בשביל הכתיבה. ויש פה איזשהו סוג של התפרשות. כשאנחנו מתחילים לכתוב אפליקציה, אנחנו חושבים מה הדאטאבייס שהכי מתאים לצרכים שלנו, מה ייתן לנו את התשובות לקוויריז שאנחנו צריכים. אז אם אני רוצה לענות על איזשהו שאלות שקשורות ליחסים, אני כנראה אשתמש בגרף דאטאבייס. אבל להכניס נוד חדש לדאטאבייס הזה, זה פעולה קצת יותר איטית. אז יש פה התפשרות בצד של הקריאה ובצד של הכתיבה. בנוסף, אני לא יכול שיהיה לי מספר read models על אותו source of truth. כלומר, אם אני מבין שאני צריך גם גרף דאטאבייס וגם איזשהו MySQL שישמור לי מטה דאטה פשוט על היוזרים או על המשתמשים, אז אני צריך לבצע שני הכנסות באותו נקודת קוד. עכשיו נניח שיש לי bug ב-MySQL או שיש לי איזו בעיית קונקטיביטי בהכנסה של הנוד לגרף דאטאבייס. איך אני יודע איפה המידע האמין שלי? איבדתי את האמינות, אני לא יודע מי ה-source of truth שלי יותר. ואולי הדברים שאנחנו כל הזמן מדברים עליהם, זה שאני את ההיסטוריה. אני לא יודע להגיד איך האפליקציה שלי הגיעה לסטייט הנוכחי. אז בואו ניקח את הארכיטקטורה הפשוטה הזאת מצד ימין ונחיל עליה את ה-CQRS. מה שאנחנו רואים מצד ימין זה את ה-Command, זה הרייטר שלנו, ומצד שמאל זה את ה-Reader. אנחנו למעשה לקחנו את ה-REST Service והדל ופיצלנו אותם לשתיים. שלישייה שאחראית על ה-Read מצד שמאל ושלישייה שאחראית על ה-Write מצד ימין. בסופו של דבר כולם כותבים לאותו MySQL. אז בעצם בפיצול הזה אנחנו עשינו decoupling כמו שרצינו בין הצד הקורא לצד הכותב. כשחושבים על זה לעומק לא הרווחנו פה יותר מדי. עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו משלבים את ה-Event Sourcing וה-CQRS ואנחנו נקבל כלי מאוד מאוד חזק. אז מה אנחנו רואים פה? בצד ימין אנחנו עדיין רואים את הצד הכותב.
אבל עכשיו הצד הכותב, הוא לא מכניס את הנתונים שלו לתוך ה-MySQL, הוא כותב איבנטים שמפובלשים לסופו של דבר ונשמרים לתוך ה-Event Store. זה מה שאתם רואים בריבוע הכי תחתון בפינה הימנית. זה ה-Source of Truth שלנו, ויש רק אחד כזה. יש לנו Event Handler שמקבל את האירועים האלה, ואז יוצר תמונת מצב לתוך ה-Read Databases שלנו. זה מה שאתם רואים בצד שמאל בפינה השמאלית. Read Database אחד יכול להיות גרף, יכול להיות אחד MySQL, אפילו יכול להיות לנו כמה MySQLים. מה שחשוב להבין שיש לנו כמה Read Databases כאלה. וכולם בסוף מתושלים על ידי החלק השמאלי, על ידי ה-Query Dull שאתם רואים בצד שמאל. וכמו ששוב אמרתי, יש מספר כאלה. אז בשילוב הזה הרווחנו מספר דברים. הדבר ראשון, אנחנו יכולים לעשות סקייל ודיפלוי באופן עצמאי. אם עכשיו אני רוצה רק לתחזק או לשפר את הצד של הקריאה, כל מה שאני צריך לעשות זה רק לדפלט את הקוד של ה-Query Service, וזהו, חיזקתי את הצד שלו בלי לגעת בצד של הכותב. אותו דבר, אם אני רוצה עכשיו להוסיף איזשהו קש אלמנט מצד של הקורא, אז אני לא צריך לגעת בצד של הכותב, אני נוגע בקוד של ה-Query Service, מדפלי אותו לפרודקשן, וזהו, סיימתי. הקוד של הכותב, לא נגעתי בו, לא הייתי צריך לעצור אותו, והפעולה מולו ממשיכה באופן חלקה. בנוסף, אנחנו יכולים ליצור את ה-Optimized Structure שלנו בצורה הכי מיטבית, אל מול ה-Event Store. אז אם אני צריך Graph Database, אז יהיה לי Read Database אחד, והוא יקבל את האיבנטים שלו, ויבנה את התמונת מצב כמו שצריך. אבל עוד יותר טוב, אנחנו יכולים עכשיו לבנות שני Read Models עבור אותו Source of Truth. ה-Source of Truth שלנו זה ה-Event Store. זה האיבנטים שלעולם אנחנו לא ניגע בהם. אז יש לנו MySQL שבונה תמונת מצב, עבור המטה דאטה, ויש לנו עוד גרף דאטאבייס שבונה תמונת מצב שנוכל לענות על שאלות של יחסים, וככה הלאה, אנחנו יכולים לבנות כמה read model שאנחנו רוצים. ואפילו עוד יותר טוב, אנחנו יכולים לתקן את ה-read model שלנו בצורה מאוד פשוטה. כל מה שאני צריך עכשיו לעשות זה למחוק את הדאטאבייס, לעשות את התיקון שאני צריך לעשות, זה קורה לנו לא מעט פעמים שאנחנו צריכים להתקן את הסטרקצ'ור של ה-MySQL, תיקון, איזשהו פיצ'ר חדש, ולהריץ את כל האיבנטים שלו. וזהו, סיימתי, ה-MySQL שלי או הגרף דאטאבייס שלי בנוי עם התיקון ועם כל האיבנטים שהיו לי מתחילת ההרצה של האפליקציה, בלי צורך להתעסק עם כל מיני בעיות שאנחנו תמיד עושים, שאנחנו מעדכנים את הדאטאבייס שלנו. אז בואו נסכם את כל מה שלמדנו לאיזושהי דוגמה קצת יותר מסובכת, בואו תקשיבו. מה שאנחנו רואים פה זה אפליקציית Event Sourcing ו-CQRS שיש לנו ב-Innovid, אבל לצורך העניין האפליקציה הזאת היא משגרת טילים. ובסוף, סוף השיגור אני רוצה להתקן את נאסא על השיגור המוצלח הזה. אז מה יש לנו? יש לנו בצד שמאל למטה יוזר נחמד שרוצה לשגר טיל בבוקר יום א', הוא פותח את המחשב שלו, רואה דשבורד ממש יפה, ובודק האם מזג האוויר מתאים, האם כל הרכיבים של הטילים מוכנים בשבילי. אז איך הוא רואה את הנתונים האלה? איך אנחנו מייצרים לו את הדשבורד הזה? אנחנו מייצרים לו את זה בעזרת ה-Query Service. זה הריד שלנו ב-CQRS, ויש כמה כאלה. ה-Query Service יוצר לנו תמונת מצב בעזרת איבנטים. את התמונת מצב הזאת הוא שומר ל-MySQL, ואז אנחנו יכולים לתשאל את ה-MySQL בצורה מאוד פשוטה. אז מאיפה האיבנטים האלה מגיעים בשביל לבנות את התמונת מצב הזאת? הם מגיעים משני ג'רנלים. ג'רנל אחד מגיע מצד שמאל, אתם רואים, זה הקסנדרה, זה כל האיבנטים שיש לנו במערכת. מצד ימין אתם רואים את הקסנדרה ג'רנל ששומרים את כל האיבנטים רק על האפליקציה הזאת, על הרוקט אפ שלנו. ואיך האיבנטים האלה מגיעים לתוך הקסנדרה, לתוך הג'רנלס? הם מגיעים בעזרת הקומנד פרוססור, זה ה-Write Site שלנו ב-CQRS. אז המשתמש בצד שמאל בא ולוחץ על פקודה, אני משגר טיל. אם הוולידציה תצליח על ידי ה-Command Processor, הוא יפבלש איבנט חדש שאומר טיל שוגר בהצלחה. מעולה, כמעט סיימנו. עכשיו אנחנו רוצים להודיע לנאסא. אז מי יודע לנאסא? ה-Integration Service. זה הריבוע השמאלי בעמודה המרכזית שאתם רואים. אבל בינתיים לא ראיתי שאני מודיע לו על העדכון הזה. אז איך הוא יוכל להתקן את נאסא על טיל שיגור? אז אני לא צריך להתקן אותו, כל מה שאני צריך לעשות זה שהוא יאזני לאיבנט של הרוקט אפ, טיל שוגר בהצלחה. עכשיו הוא מבין שהוא צריך להתקן את נאסא, יקבל תשובה בהצלחה מנאסא על כל מה שהוא רוצה, וחוזר חלילה. עכשיו אני יכול להתקן את הרוקט אפ שנאסא הותקנה בהצלחה, ה-Query Service יפבלש לעצמו תמונת מצב חדשה, וסיימנו. אז זאת האפליקציה שלנו. ושמפתחים אותה, יש מספר אתגרים שאנחנו חווים. אז אתגר ראשון זה consistency.
ואפליקציות שהן CQRS ומייקרוסרוויסים, מבוססות מייקרוסרוויסים, הן בדרך כלל eventually consistent. כלומר, הרגע שבו ה-Query Service ידע את הסטייט הכי אחרון שלו, מהרגע שה-Right Side פיבלש את האיבנט, יכול לקחת מספר רגעים. אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, באילו מקומות אנחנו צריכים להיות eventually consistent, והאם זה מתאים לנו. כמובן שיש פתרונות לחפר על ה-eventually consistent ולהתמודד איתו. דבר נוסף זה סינכון במספר רייטרים. אז האינטגרשן סרוויס שלנו הוא סוג של רייטר. ונניח שהיו שתיים כאלה ולא הייתי יודע לסנכרן ביניהם. אז שניהם מאזינים לאותו איבנט שאומר טיל שוגר בהצלחה. עכשיו שניהם הולכים להתקן את נאסא, ונאסא יכולה לחשוב שבעצם שיגרנו שני טילים, אבל זה לא באמת קרה ככה. אז צריך לדעת לסנכרן בין הרכיבים האלה. סליחה? כן. ודבר נוסף זה extra work. ואנחנו רואים את זה גם לא מעט באינוביד, שמפתחים שעוברים לפתח בקרוד ועוברים ל-event sourcing, יש להם איזשהו transition, איזשהו עקומת למידה. ואם אפליקציה שפעם היינו מפתחים בחודש, יכול להיות שעכשיו ייקח לנו חודשיים, אולי אפילו שלוש לפתח אותה, במיוחד למפתחים חדשים, וגם אם מעולם לא עבדו אצלכם ב-event sourcing בחברה. אבל נוסף, נניח שעכשיו המערכת שלי צריכה לבצע איזושהי פעולת אנדו. נניח שהבנק שלכם רוצה עכשיו לבטל את הטרנזקציה שעשיתם. פעם בקרוד פשוט הייתי משתמש באותו סרוויס שהיה מעדכן את אותו טאב הדאטאבייס. אבל עכשיו אני צריך לעשות עוד אקסטרה עבודה. אני צריך ליצור איבנט ולפתח אותו שיסמן לי שעשיתי אנדו. אז יש פה עוד עבודה. טוב, אז מה שמענו? שמענו על איבנט סורסינג. הבנו שאיבנט סורסינג מאפשר לנו לשמור את כל האיבנטים ואת כל האירועים שהיו לנו באפליקציה. ה-CQRS מאפשר לנו להפריד בין הצד של הכתיבה והצד של הקריאה, ובסופו של דבר שאנחנו מאחדים את האיבנט סורסינג ו-CQRS, אנחנו מקבלים כלי מאוד חזק לפיתוח. עכשיו עידן ימשיך מפה ויראה לכם איך אפשר לפתח אפליקציה כזאת בעזרת אקה. זהו. אז זהו, אני אעשה שאלה אחת, ואז אחרי זה אתה מוזמן לבוא אליי וגם לשאול, כאילו, אנחנו נמשיך. אז אתה רוצה שאלה, נעשה שאלה? בבת אחת הכל. זה רק בגלל שאני רוצה שהוא גם ימשיך ויהיה רצף יפה. כן, כן, בטח. עד שהוא... אוקיי, אז זו שאלה טובה, ויש פתרונות. אנחנו לא נדבר עליה ב... אנחנו עוד רגע שעידן יציג אל אקה, תאמת הוא לא יציג את הפתרון הזה, אבל יש אפשרות לעשות סנאפשוטים ולעבוד עם אופסטים. זאת אומרת, כשאני מרים את האפליקציה שלי היום בפעם הראשונה, אני לא מתחיל מתחילת העולם. כי כמו שאתה אומר, בעוד שנה, שנתיים, יהיו לי כמות מטורפות של איבנטים, האפליקציה תעלה, הבן אדם כבר יוכל ללכת הביתה. אז אקה מאפשרת לעשות סנאפשוטים ולבוא ולהגיד, אוקיי, כל אלף, נניח כל אלף איבנטים, אני עושה סנאפשוט, ואני מבין. ואני מבין שבאפליקציה שלי אני מתחיל מהאלף הבאים. יש עוד פתרון שאני משתמש בו, זה אופסטים. אני שומר בדאטאבייס שלי איזשהו אופסט, אני יודע מה הנקודת זמן האחרונה שמבחינתי תמונת המצב בריא דאטאבייס שלי מושלמת, ושהאפליקציה עולה, אני שואל, אוקיי, תביא לי את האופסט הזה, ותתחיל למשוך את האיבנטים של הקסנדרה החל רק מהאופסט הזה. אז אני לא מתחיל מאפס, ואני מתחיל החל מיום. אפילו דקה לפני, אבל כמובן שזה אין הבדל מבחינת הביצועים. אז זאת ההלכה שהאופסט הזה, שעשית סיכום אפליקטיבי כזה של... נכון, כן. טוב, אז עידן. אהלן, אני עידן, תודה לדניאל על החלק שלו. אני עובד באינוביד כבר 6 שנים. אתם יכולים לראות את השערות הלבנות פה. אז אני רוצה לדבר קצת יותר על התכלס. אני אדבר על אקה ואני אדבר על איבנט סורסינג מעל אקה. מישהו שמע פה על אקה ויצא לו לעבוד עם זה? אוקיי, אז בסדר. אז אני לא ארחיב יותר מדי, אבל אני קצת אדבר על אקה. אז זאתי אקה, אבל מישהו מזהה אותה? כן, זה מי שה... כן. אז מי שיודע מה זה בחזרה לעתיד, אין לו מושג מה זה. למה? אתה לא יודע מי זאת? זה עוד יותר ישן, לא? לא, זה 80's. לא מדי, יש לי יותר.
בסדר, אז מי שהיה פה ילד בשנות ה-80 או ה-90 מכיר את המפקדת אקה, אז אנחנו לא נדבר עליה. אנחנו נדבר על אקה, הפריימוורק, זה איזשהו טולקיט, סט של ספריות שבאו לתת לנו המפתחים יכולות לפיתוח אפליקציות שהן מבוזרות, שמורידות מאיתנו את הצורך לחשוב על קונקרנסי, שקל לבזר אותם, שיש להם פולט טולרנס בילדין, ושהם בעיקר הם ריאקטיב, זאת אומרת איבנטים, זה משהו שהוא גרעיני בתוך האפליקציה, והם גם אומרים שזה היי פרפורמנס, אז אני לא רוצה לעשות להם שיווק, אבל... אז טוב, אז אקה זה סט של ספריות, מה שיעניין אותנו בשיחה הזאת זה האקטור מודל ואקה פרסיסטנט, האקטור מודל זה בעצם הגרעין של אקה, ואקה פרסיסטנט זה איזשהו אקסטנשן שיעזור לנו בשביל ה-Event Sourcing. אז כמה מילים על האקטור מודל, זה איזשהו מודל חישובי שמדען מחשב בשם קארל יואיט הגה בשנות ה-70, הוא הגה את זה כדי לתת פתרון לחישובים שהם מבוזרים בנטוורק. עכשיו, המודל הזה נהיה פופולרי בשנים האחרונות בגלל שעברנו לחישובים בענן וההארדוור התחזק. אז זה בעצם הגרעין של אקה, האקטור מודל. אז אנחנו נסתכל על איזושהי דוגמה, yet another bank account example. אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. דבר ראשון, כמה implementation goals שיהיו לנו. אנחנו נרצה, דבר ראשון, שיהיה לנו מקום לממש את ה-aggregate route שלנו. מה שדניאל דיבר עליו זה בעצם הישות המרכזית ב-event sourcing. אנחנו נרצה שתהיה לנו את היכולת לטפל ב-command בצורה סדרתית. אנחנו נרצה שיהיה לנו מקום לעשות ולידציה ל-commands האלה. אנחנו נרצה שנוכל לעשות אפדייט לאיזשהו סטייט פנימי, נרצה לעשות פרסיסט לאיבנטים, ואנחנו נרצה גם לתחקר את הדומיין הזה בשלב כלשהו. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים להתחיל לעשות את הדבר הזה. דבר ראשון, להתחיל פרויקט של אקה זה בעצם לעבוד עם SBT. אם יש לנו פרויקט שהוא, אם יש לנו כבר פרויקט קיים, אז אנחנו יכולים להוסיף את ה-dependencies פשוט בעצמנו. אם לא, ויש לנו פרויקט חדש, אז יש משהו שנקרא גיטר 8, למי ששמע. זה איזושהי ספרייה של טמפלטים. אז בעצם בשורה אחת אנחנו יכולים להתחיל פרויקט שהוא כבר עם סטאב. זאת אומרת, אקה, ואנחנו נקבל איזשהו מימוש ראשוני של אקטורים. אז בעצם האגרגייט רוט, אז מי ישחק את התפקיד של האגרגייט רוט במימוש לנו, אז כמו שאולי הצלחתם להריח, זה הולך להיות האקטור, זאת אומרת, זה הבילדינג בלוק המרכזי שלנו. אז קצת אוברוויו, אני מבין שיש פה אנשים עם ניסיון כבר עם אקה, אבל למי שלא, אז אני אעשה קצת אוברוויוים על אקה. אז מה זה אקטור? בעצם יש לנו שלושה דברים, יש לנו מיילבוקס, יש לנו בהייבייר ויש לנו סטייט. מיילבוקס זה בעצם קיו של הודעות, הדרך היחידה לתקשר במערכת של אקטורים זה עם הודעות, בעצם ההודעות יגיעו למיילבוקס, כל פעם סדרתית אנחנו נטבל בהודעה אחת, ההודעות האלה ייכנסו לבייבייר, שזה איזה פונקציה שאנחנו נראה אחר כך, ואנחנו יכולים להתקן איזשהו סטייט פנימי, הסטייט הפנימי זה איזשהו אוסף של משתנים פרטיים שיש לאקטור הזה. אז נניח במקרה הזה יש לנו משתנה פנימי שנקרא balance, שהוא על 200, אנחנו נקבל איזשהו מסד שאומר לנו please deposit 200, זה מגיע לאיזה מתודת רסיב, ואנחנו יכולים להתקן את הבאלנס שלנו ל-400. אז בואו נסתכל קצת על מימוש, אז דבר ראשון, שאנחנו ממדלים event sourcing, אז דבר ראשון יש לנו את ה-commands, ה-commands שלנו במקרה הזה זה איזשהו case classים, אז יש לי איזשהו trait שנקרא bank account command, ויש לי שתי פעולות שאנחנו יכולים לעשות בדומיין הזה, זה לעשות deposit ולעשות withdraw, די מתבקש. בואו נראה איך אנחנו בעצם מנסים לממש, ניסיון ראשון לממש את הבנק אקאונט שלנו. אז יש לנו פה איזשהו קלאס שאני קורא לו Not So Good Bank Account, הוא מקבל איזשהו owner והוא עושה extend לאקטור. אוקיי, מה יש לנו פה עוד? יש לנו משתנה פנימי balance ששווה 0, זה בעצם הסטייט הפנימי של האקטור שלנו. מה יש לנו פה עוד? יש לנו מתודת receive. המתודת רסיב זה בעצם המתודה שתקבל את כל ההודעות שמגיעות לאקטור הזה. בעצם כל פעם שההודעה תגיע לאקטור, היא תגיע למתודת רסיב הזאת, שזה פרשל פונקשן,
זאת אומרת, זה partial function מכל דבר ל-unit, אז אנחנו בעצם נקבל איזושהי יודעה, אנחנו נעשה עליה pattern matching, ובעצם את הביזנס לוג'יק שלנו אנחנו נכניס בתוך המתודה הזאת. אז מה אנחנו עושים פה? טוב, יש לנו איזשהו מידול של בנק אקאונט, אז במקרה וקיבלנו command של deposit, אז אנחנו נעדכן את הבלנס שלנו עם האמאונט, במקרה ומישהו רוצה למשוך כסף, ויש לנו מספיק כסף בחשבון, אז אנחנו נוריד מהבלנס, ואנחנו נחזיר לסנדר שלנו אוקיי. מה זה אומר נחזיר לסנדר שלנו אוקיי? אנחנו בעצם, סנדר זה פונקציה שמביאה לנו רפרנס לאקטור ששלח לנו את ההודעה. סימן קריאה זה פונקציה שנקראת tell, זה סך הכל אומר לאקטור סיסטם, תשלחי לאקטור הזה את ההודעה הזאת. אז בעצם, מה שאנחנו אומרים לסנדר שלנו, סבבה, הצלחנו למשוך את הכסף. הברנץ' השני, שאולי חלקנו מכירים יותר טוב, זה שאין לנו מספיק כסף, ואז אנחנו מחזירים לסנדר שלנו rejected. אז טוב, אז זה מימוש מידול ראשוני. בואו נראה בעצם איך אנחנו עושים אינטראקציה עם האקטור הזה. אז דבר ראשון, יש לי פה איזושהי אפליקציה שאפשר להריץ אותה. דבר ראשון, האנטרי פוינט שלנו תמיד עם האקטור סיסטם, עם אקה זה להביא רפרנס לאקטור סיסטם. יהיה לנו אחד כזה בכל אפליקציה. אחר כך אנחנו הולכים לאקה ואנחנו אומרים, אקה תביא לנו בבקשה רפרנס לאקטור מסוג not so good bank account. אז אקה מחזירה לנו אקטור רף. מה זה אקטור רף? אקה אף פעם לא חושפת את האקטור עצמו, היא רק חושפת רפרנס לאקטור. זאת אומרת, האקטור בטוח איפשהו עם הסטייט שלו, אנחנו לא יכולים לגעת בו, אנחנו רק יכולים לעשות אינטראקציה דרך האקטור סיסטם. ושורה אחרי זה, אנחנו פשוט עושים דיפוזיט של 100, כמו שראינו מקודם את הפונקציה tell, אז בעצם אנחנו הולכים לאקטור הזה, שולחים להודעה של דיפוזיט, ויהיה לנו בבלנס 100. עכשיו, נניח, עבר יום, עשינו deployment, או מכונה ירדה, או באיזשהו מקום אחר בקוד, אנחנו רוצים רפרנס לאקטור הזה, אז אנחנו הולכים לאקה סיסטם ואנחנו אומרים לה, תני לנו עוד רפרנס לאידנס אקאונט, ל-not so good bank account, ונניח אני קורא לו my bank account 2, ואנחנו מבקשים מאקה, ואנחנו שולחים להודעה, אנחנו רוצים למשוך 50 שקל. מה אנחנו מצפים שיהיה? אנחנו מצפים שבעצם אנחנו נקבל את ההודעה אוקיי, כי לפני שנייה הפקדנו 100 שקל, אבל מה שבעצם אנחנו נקבל זה reject. אופה, מה שאנחנו נקבל זה rejected, ולמה אנחנו נקבל rejected? זה בגלל שהשתמשנו באקטור רגיל, והאקטור רגיל, הסטייט שלו הוא רק בזיכרון. זאת אומרת, בשנייה שהלכנו ועשינו deployment, או מאיזושהי סיבה קיבלנו רפרנס חדש לאקטור הזה, אין לו שום זיכרון, הוא מאפס, והבלנס שלנו אפס, ובגלל זה עידן לא יכול לקנות בירה. בואו ננסה לתקן את זה. אז מה עד עכשיו יש לנו? בואו נעשה איזה סיכום קטן. יש לנו ישות שאנחנו מממשים בה את האגרגייט רוט, זה האקטור שלנו, יש לנו יכולת לטפל בקומנד בצורה סדרתית, זה המיילבוקס של האקטור, יש לנו מקום לשים את הוולידציה שלנו, זה בעצם הבייביור של האקטור, ויש לנו איפה להתקן סטייט, זה המשתנים הפרטיים של האקטור שלנו. בואו נראה איך אנחנו יכולים לשפר את הדוגמה הקודמת עם persistent. אז יש לנו persistent actor, מה זה persistent actor? זה איזשהו trait שמגיע מהספרייה אקה persistent, זה הספרייה השנייה שרציתי לדבר עליה. הספרייה הזאת, זה איזשהו extension לאקטור סיסטם, כמו שאמרתי, ומה שהיא נותנת זה א', את הטרייט הזה persistent actor, והיא נותנת איזשהו מימוש לפרסיסטנטלר, בעצם היכולת לשמור איבנטים לאיזשהו ג'רנל, מה שהם קוראים לו רייט ג'רנל. הג'רנלס ממומשים על ידי הקהילה, זאת אומרת, אקה לא נותן את המימושים, הקהילה מממשת אותם, זה כמו פלאגינס, אז יש מימושים לקסנדרה, יש מימושים לקפקה, לקאוץ' בייס, כל פעם מישהו ממציא משהו אחר לפי הצרכים שלו, והספרייה הזאת היא גם נותנת לנו משהו שנקרא טגס, שאנחנו עוד מעט נראה למה זה מעניין. אז רק flow של persistent actor, איך הוא נראה? אז הוא בעצם כמו אקטור רגיל, רק שנוסף לנו פה חיה חדשה שנקראת journal, ובמקום פונקציית receive יש לנו מה שנקרא פונקציית receive command.
אז עכשיו האקטור שלנו מקבל איזשהו קומנד שנקרא דיפוזיט. מה הוא עושה? הוא נניח מחליט שאנחנו, הוא אומר, אוקיי, בוא נפקיד את הכסף הזה, נפבלש לעולם איבנט שנקרא דיפוזיטד. אז מה שהוא עושה, הוא שומר את זה לג'רנל, עוד שנייה אנחנו נראה בקוד איך אנחנו עושים את זה. הג'רנל נותן לנו איזשהו אק, כאילו acknowledge שזה הצליח, ואז אנחנו יכולים לעדכן את הסטייט הפנימי. זה בדרך כלל הסדר שאנחנו עושים את הדברים. אנחנו עושים persist, אם קיבלנו אוקיי, רק אז אנחנו מעדכנים את הסטייט הפנימי. עכשיו יש את הצד השני של persistent actor, שזה נקרא recover. מה recover אומר? אני בא עכשיו לאקה, אני אומר לה, תני לי בבקשה רפרנס לאקטור הזה. אקה מסתכלת, היא רואה שזה persistent actor. דבר ראשון, אז היא אומרת, לפני שאני מטפלת בכל הודעה חדשה, אני הולכת לג'רנל של אותו persistent actor. עוד מעט אנחנו נראה לפי איזה מפתח היא הולכת. היא הולכת לג'רנל, היא רואה שיש שם 4 הודעות. מה שהיא עושה, דבר ראשון, שמה את כל ההודעות האלה במיילבוקס של האקטור, ואז האקטור מתחיל לקבל את ההודעות האלה לתוך פונקציה שנקראת Receive Recover. ב-Receive Recover אנחנו פשוט מעדכנים את הסטייט של האקטור שלנו עד שאנחנו מגיעים ל-Current State, ורק אז האקטור הזה יתחיל לקבל commands חדשים. אוקיי, אז בואו נחזור קצת למימוש. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים הגדרה של איבנטים. בדיוק כמו שעשינו את הקומנד, יש לנו את הצד השני של האיבנטים, שני קייס קלאסים, בואו נגדיר את האקטור עצמו. אז עכשיו יש לנו קלאס שהוא better bank account, והוא עושה extend ל-persistent actor. מה persistent actor נותן לנו? נותן לנו שלוש פונקציות שאנחנו צריכים לממש. דבר ראשון זה ה-persistent ID. מה זה ה-persistent ID? זה ה-primary key של האקטור הזה. כמו שאמרתי, שאקה תרצה ללכת לג'רנל בשביל לקרוא, בשביל לכתוב, היא תלך לפי המפתח הזה. זאת אומרת, לא יכול להיות שיש לנו שתי ישויות בעולם שהן שונות ויש להן את אותו מפתח. זאת אומרת, לא יכול להיות שני בנק אקאונט של שני אנשים עם אותו מפתח. בקיצור, primary key. מה שיש לנו עוד זה את ה-receive command. אז ה-receive command זה בדיוק כמו שעשינו מקודם, הפונקציית receive הרגילה. רק עם תוספת אחת. תוספת אחת, בואו נסתכל נניח בקייס של ה-withdraw. אנחנו רוצים למשוך כסף ויש לנו מספיק כסף. אז דבר ראשון, מה שאנחנו נרצה זה לשמור בג'רנל שלנו את העובדה הזאת שכסף נמשך. זה בדיוק הפונקציה persist הזאת. בעצם ה-trait persistent actor נותן לנו את הפונקציה הזאת. מה הפונקציה הזאת עושה? היא הולכת ל-right, לג'רנל, שומרת את האיבנט הזה, ואנחנו נותנים לה איזה callback. הקולבק הזה יבוצע רק אם השמירה הצליחה. זאת אומרת, בבלוק הזה אנחנו הולכים לעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות כשזה הצליח. כמו במקרה הזה, להתקן את הסטייט הפנימי ולהחזיר לסנדר שלנו אוקיי. זה ה-receive command. יש לנו גם את הפונקציה של ה-receive recover, שמה זה, כמו שאמרתי, זה פשוט בשנייה שהאקטור עולה, אנחנו הולכים לנגן את כל האיבנטים לתוך המתודה הזאת. מה שאני עושה פה זה משהו די פשוט. פשוט בונה את הבלנס, כן, יש לי רשימה של משיכות והפקדות, אני בונה את הבלנס. אז בואו נסתכל על הדוגמה הקודמת, אני לא ארחיב יותר מדי, אבל אנחנו עושים את אותו דבר כמו מקודם, מה שאנחנו עושים פה זה לוקחים, מביאים עוד הפעם רפרנס לאותו אקטור, הפעם אנחנו מביאים ל-Better Bank Account, ומה שהפעם יקרה זה שאקה באמת ילך לג'רנל, בג'רנל הזה יהיה כתוב שהפקדנו 100 שקל לפני שנייה, ואז באקטור הזה יהיה בלנס של 100, אנחנו נבקש ממנו למשוך 50, ונצליח, ואני אוכל לקבל בירות סוף סוף. אז אוקיי, אז מה יש לנו עד עכשיו? כמו שאנחנו רואים, יש לנו את כל מה שעשינו מקודם, וגם אנחנו יכולים לשמור איבנטים לאנשהו, שזה ה-right journal שלנו. למעשה, כל מה שעשינו עד עכשיו מספיק לנו לעשות event sourcing. זאת אומרת, event sourcing סגור מהבחינה הזאת. מה שעדיין לא עשינו זה בעצם להגיד איך אנחנו עונים על שאלות, איך אנחנו יכולים לתחקר את הדומיין הזה. בואו נעשה את זה. אז דבר ראשון, מה אנחנו יכולים לענות עליו ומה אנחנו לא יכולים לענות? אנחנו כן יכולים לענות על שאלות מסוימות, כמו בהינתן bank account מסוים, ID 5, תגיד לי מה הבלנס שלו. או אנחנו יכולים לשאול האם יש איזה בנק אקאונט שקיים במערכת, בנק אקאונט 7 קיים במערכת, אבל יש דברים שאנחנו לא יכולים לענות עליהם, אנחנו לא יכולים לענות על שאלות קצת יותר מסובכות, כמו תנו לי את כל הבנק אקאונט שיש בהם יותר מ-1,000,
תנו לי את כל הבנק אקאונט שלא נגעו בהם בשבוע האחרון. זאת אומרת, מה שאנחנו יכולים לענות עליו זה רק לפי הפריימרי קי. כמו שככה בעצם האקה שומרת את הג'רנלס, לפי פריימרי קי. מה חסר לנו? Projections, שזה בעצם הצד של ה-Q ב-CQRS. בואו נראה איך את זה אנחנו משיגים. אז אקה נותנת לנו את הצד השני של המטבע שנקרא Persistent Query. זה גם פלאגין שהקהילה מממשת. זה בדיוק כמו ה-Right Side, זה רק ה-Read Side. במקרה הזה, אקה נותנת לנו איזה אוסף של queries שהקהילה מממשת. בגדול, זה השלושה queries שאקה נותנת. הם חושפים איזשהו סטרים, יש לנו persistent IDs, זה ייתן לנו את כל ה-persistent IDs שבמערכת, יש לנו event IDs by persistent IDs, זה בעצם אקה תני לי את כל האיבנטים של persistent ID מסוים, ויש לנו את המתודה היותר מעניינת שזה event by tags. מה זה event by tag? בואו נדבר שנייה על טגים. אקה נותנת לנו את האופציה לממש איזשהו אינטרפייס ולהגיד לה, שנייה לפני שאת שומרת event לג'רנל, תוסיפי עליו איזה מטה-דאטה, המטה-דאטה הזה נקרא טאג, אז במקרה הזה נניח, אני עושה pattern matching על האיבנט, רגע לפני שהאיבנט הזה ילך לג'רנל, במקרה והוא מסוג bank event, אז אני מוסיף לו טאג שנקרא account operation. מה אנחנו יכולים לעשות עכשיו? אז דבר ראשון, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים איך אנחנו מביאים reference ל-Read Journal, במקרה הזה אני מביא רפרנס לקסנדרה Read Journal. כמו שאמרתי, יש מימושים לכל מיני דברים. אז ברגע שיש לנו את הרפרנס הזה, אנחנו יכולים להגדיר איזשהו ליסט בזיכרון, ואנחנו יכולים לקרוא למתודה שנקראת Persistent IDs, ולמלא את הליסט הזה, ועכשיו אנחנו יכולים בעצם לענות על השאלה, תנו לי את כל החשבונות בנק שיש במערכת. דוגמה אחרת, קצת יותר מעניינת אולי, אז אני יכול להגדיר איזשהו השמה בזיכרון, לקרוא למתודה שנקראת Events by Tag, עם הטג שלפני שנייה ראינו, מה שאנחנו נקבל פה זה סטרים של כל האיבנטים, של כל הפעולות בכל החשבונות בבנק בעצם. אנחנו יכולים לעשות לסטרים של האיבנטים הזה איזושהי פונקציית מפ, במקרה הזה אני פשוט עושה, לוקח את האיבנט וממפה אותו לאיזשהו טאפל, של account name ו-amount, אם זה deposit אז אני עושה פלוס, אם זה משיכה אני עושה מינוס, ושנייה אחרי זה אני פשוט ממלא את המודל הזה בזיכרון, בשם ובבלנס הנוכחי. הדבר הזה כבר נותן לנו קצת יותר כוח, אני יכול לעשות כל מיני פעולות על ההשמפ הזה ולענות על שאלות יותר מעניינות. אז כל הדברים האלה יכולים להחזיק מים, מה ראינו עד עכשיו זה בעצם projection בזיכרון, שהם יכולים להחזיק מים, אבל בתכלס מה שזה גורם לנו, זה גורם לנו לעבוד קצת יותר קשה, כי בעצם על כל שאלה שאני ארצה לענות על הדומיין שלי, אני אצטרך לבנות data structure שמתאים לו. וזה קצת מתסכל, כי אנשים כבר עשו את זה, קוראים לזה דאטאבייסים, אז בואו נראה דוגמה עם דאטאבייס, אז נניח שאני רק מגדיר איזושהי טבלה פשוטה, שיש לה owner, balance ו-last updated, אז אנחנו יכולים לראות את הדוגמה הזאת, זה בדיוק כמו הדוגמה הקודמת, רק שבמקרה הזה אני מגדיר שורה, שיש בה account name, את ה-balance ואת ה-last updated, ואני עושה upsert לדאטאבייס. בעצם לקחנו את אותו קוד שעשינו לזיכרון, העברנו אותו לדאטאבייס, ועכשיו אנחנו בעצם יכולים לחשוף איזשהו API הרבה יותר עשיר של queries. בעצם כל מה שהמנוע של הדאטאבייס שאנחנו עובדים מולו נותן לנו, אנחנו יכולים לחשוף למשתמש. אז טוב, אז נראה שיש לנו פה את כל הווים, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים בשביל event sourcing, יש לנו את ה-query side שאנחנו יכולים לבנות איתו את ה-projections בשביל ה-CQRS, ונראה שעשינו את זה, וזה לא אני. זהו, תודה. שאלות? אקה, הוא רק library או שיש לו גם סרבר סטנדלון שאתה יכול להשתמש בו? זה סט של ספריות, מה זה אומר סרבר? יש להם ספרייה שהיא גם מימוש ל... אתה צריך לבנות פרוסס משלך אם אתה רוצה שיעשה משהו? או שיש לך איזה סרבר שאתה יכול לתת לו, קח איזה ג'אר, תריץ?
לא, אקה זה סך הכל סט של ספריות שאתה מרכיב בעצמך. אין לך, זה לא איזשהו פריימורק או משהו כזה, זה פשוט כלים. איך הוא נותן לי דסקלביליות לסרוויסים שאני אומר, שהוא לא נותן? אז א', המימוש עצמו של, בגלל שהגרעין שלהם זה האקטור מודל, והמידול הזה עצמו הוא בנוי לביזור, אז זה א', וב', יש להם ספריות שנקראות אקה קלאסטר ואקה שרדינג, שנותנות לך לקחת את האקטור סיסטם הזה שראינו, שנותן לך את האקטורים, ובצורה שקופה לפזר את זה על מכונות. זאת אומרת, כמו שאתה עובד על מכונה אחת, אתה יכול עם אקה קלאסטר לעבוד על סט של מכונות, בצורה שקופה, פחות או יותר. זה מאוד פחות או יותר שקוף. אתה יכול לעשות את זה, אבל להגיד שזה שקוף זה מרקטינג של לייטבנד כזה. שקוף עד כדי לאכול חרה עם קונפיגורציות ורנטיים. כמו כל דבר שהוא מבוזר, כן? אני לא פגשתי משהו ש... זה לא סימלס. אוקיי, סליחה, אני... לא, אני מסכים איתך בגדול. כאילו, צריך לדעת מה אתה עושה. יום אחד האיחוד האירופי מחליט שאני צריך למחוק את כל ה-Device IDs שיש לי בכל האבנטים שלי בהיסטוריה, אחורה. אוקיי. ובאבנט סורסינג בדרך כלל האבנט זה כאילו אימיוטבל קיו כזה. אז איך הייתם ניגשים לזה? אתה תרצה גם לשמור את הסטייט הנוכחי או אתה תזרוק? כאילו, אתה יכול לזרוק את הדאטה. לא, אני רוצה לזרוק אספקט מסוים של הדאטה. כאילו ספציפית עמודות שקשורות ליוזר, כי נהלים חדשים שאוסרים עליי לשמור. אתה תמיד יכול לקחת את הג'רנל שלך ולנגן אותו ולהכניס לאיזשהו, לבנות איבנטים שוב, כן? זאת אומרת, אתה לא רוצה לעשות את זה ביומיום, אבל אם יש לך איזה שדה, לא יודע, נניח איזשהו device ID ונניח אני לא רוצה להעיף אותו, אני אעשה עליו הש או משהו כזה, אז אני אקרא את כל הג'רנל ואני אשפוך אותו עוד הפעם אחרי שעשיתי הש על הדבר הזה, או encryption או whatever, ואז יהיה לי ג'רנל 2.0, כאילו, כן? אבל אתה יכול גם למחוק את השדה הזה אם אתה רוצה. כאילו, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, בגדול זה אימיוטבל, כן. אבל אם האיחוד האירופי בא אליך, אז כאילו, לא יודע, זה קצת יותר בעיה. מה זה? זה לא משהו שהוא ביום-יום, כאילו, זה בגדול, אתה עוזב את זה בשקט ואתה זה.